מתישהו תגיעו לגן הילדים סאניסייד, תגידו שרודי הגיע בשלום. לא, אמרת סאניסייד? אבל איך ברחת? למה את מתכוונת? סאניסייד זה מקום מלא ייאוש וכאב, שולט בו דוב מרושע. איך אתה יודע את זה? צ'קלס, אנא תגיד לו. כן, אני מכיר את לצו. לפני שנים הייתה לנו אותה ילדה, דייזי. יום אחד יצאנו לטיול. אחרי ארוחת הצהריים, דייזי נרדמה. היא מעולם לא חזרה, ובסוף הגענו חזרה לדייזי. זה היה מאוחר מדי. משהו השתנה בלצו באותו היום. משהו נשבר. ואז מצאנו את סאניסייד, אבל לצו כבר לא היה חבר שלי. כבר לא היה חבר של אף אחד. הוא השתלט על סאניסייד ושינה את המערכת.